שירת הבריאה, פרק שירה, מיוחס לדוד המלך ולשלמה בנו עליהם השלום, מסוגל לפרנסה, לרפואה ולהצלה מכל רע, מוקדש לעילוי נשמת הצדיקים רבי בן ציון המגיד זכר צדיק לברכה ורבי נתן חזקיהו בוקובזה זכר צדיק לברכה, שירבו לתת סגולה זו לרפואה, לישועה, לברכה ולהצלחה. אמר רבי, כל העוסק בפרק שירה בעולם הזה זוכה ללמוד וללמד, לשמור ולעשות ולקיים, ותלמודו מתקיים בידו, וניצול מיצר הרע ומפגע רע ומחיבות הקבר ומדינה של גהינום ומחבלו של משיח ומאריך ימים, וזוכה לימות המשיח ולחיי העולם הבא. תניה, אמר רבי אליעזר, כל האומר שירה בעולם הזה זוכה ואומרו לעולם הבא, שנאמר אז ישיר משה, שר לא נאמר אלא ישיר אותו לעתיד לבוא. תניה, רבי אליעזר הגדול אומר, כל העוסק בפרק שירה זה בכל יום מעיד אני עליו שהוא בן העולם הבא, וניצול מפגע רע ומייצר הרע ומדין קשה ומשטן ומכל מיני משחית ומזיקים. גמור בכל לבבך ובכל נפשך לדעת דרכי ולשמור דלתות היכלי ותורתי ולשמור מצוותי וחוקי. נצור תורתי בלבבך ונגד עיניך תהיה יראתי. שמור פיך ולשונך מכל חטא ואשמה, ואני אהיה עמך בכל מקום שתלך, ואלמדך שכל ובינה מכל דבר. והווה יודע שכל מה שברא הקדוש ברוך הוא לא בראו כי אם לכבודו, שנאמר כל הנקרא בשמי ולכבודי ורעתיו יצרתיו אף עשיתיו. אמרו חז"ל על דוד מלך ישראל, בשעה שסיים ספר תהילים זכה דעתו עליו ואמר לפני הקדוש ברוך הוא, יש בריאה שבראת בעולמך שאומרת שירות ותשבחות יותר ממני? באותה שעה נזדמנה לו צפרדיה אחת ואמרה לו, דוד, אל תזור דעתך עליך שאני אומרת שירות ותשבחות יותר ממך, ולא עוד, אלא כל שירה שאני אומרת ממשלת עליה 3,000 משלים, שנאמר וידבר 3,000 משל ויהי שירו 5 ו-א'. ולא עוד, אלא שאני עוסקת במצווה גדולה, וזוהי המצווה שאני עוסקת בה. יש בשפת הים מין אחד שאין פרנסתו כי אם מין המים, ובשעה שהוא רעב נוטלני ואוכלני. זוהי המצווה לקיים מה שנאמר, אם רעב שונאך האכילהו לחם, ואם צמא השקהו מים, כי גחלים אתה חוטא על ראשו ואדוני ישלם לך. אל תקרא ישלם לך אלא ישלמנו לך. שמיים אומרים, השמיים מספרים כבוד אל ומעשה ידיו מגיד הרקיע. ארץ אומרת, לאדוני הארץ ומלואה, תבל ויושבי בה. ואומר, מכנף הארץ זמירות שמענו צבי לצדיק. גן עדן אומר, אורי צפון ובוי תימן, הפיכי גני, יזלו וסמיו, יבוא דודי לגנו ויוכל פרי מגדיו. גהינום אומר, כי הסביע נפש שוקקה ונפש רעבה מילה טוב. מדבר אומר, יסוסום מדבר וצייה, ותגל ערבה, ותפרח ככה בצלת. שדות אומרים, אדוני בחוכמה יסד ארץ, כונן שמיים בתבונה. מים אומרים, לכל תיתו המון מים בשמיים, ויעל נשיאים בקצה ארץ. ימים אומרים, מקולות מים רבים אדירים משברי ים, אדיר במרום אדוני. נהרות אומרים, נהרות ימחה וחף, יחד הרים ירנם. מעיינות אומרים, ושרים כחוללים כל מעייני בך. יום אומר, יום ליום יביע אומר, ולילה ללילה יחווה דעת. לילה אומר, להגיד בבוקר חסדך ואמונתך בלילות. שמש אומר, שמש ירח עמד זבולו, לאורך חיציך יהליכו, לנוגה ברק חניתך. ירח אומרת, עשה ירח למועדים, שמש ידע מבואו. כוכבים אומרים, אתה הוא אדוני לבדיך, אתה עשית את השמיים, שמי השמיים וכל צבעם, הארץ וכל אשר עליה, הימים וכל אשר בהם, ואתה מחיה את כולם, וצבע השמיים לך משתחווים. רבים אומרים, ישת חושך סתרו, סביבותיו סוכתו, חשכת מים עבי שחקים. ענני חבוד אומרים, אף ברי יתריח אב, יפיץ ענן אורו. רוח אומר,
אומר לצפון תני ולתימן אל תכלאי, הביאי בניי מרחוק ובנותיי מקצה הארץ. ברקים אומרים, ברקים למטר עשה מוצא רוח מאוצרותיו. טל אומר, אהיה חטל לישראל, יפרח כשושנה ויח שורשיו כלבנון. גשמים אומרים, גשם הנדבות תניף אלוהים, נחלתך ונלאה, אתה כוננת. אילנות שבשדה אומרים, אז ירננו עצי היער מלפני אדוני, כי בא לשפוט את הארץ. גפן אומרת, כה אמר אדוני, כאשר ימצא התירוש באשכול, ואמר, אל תשחיתהו כי ברכה בו, כן אעשה למען עבדי, לבלתי השחית הכל. תאנה אומרת, נוצר תאנה, יאכל פריה. רימון אומר, כפלח הרימון רקתך, מבעד לצמתך. תמר אומר, צדיק כתמר יפרח, כארז בלבנון יסגר. תפוח אומר, כתפוח בעצי היער, כן דודי בין הבנים, בצילו חימדתי וישבתי, ופריו מתוק לחיקי. שיבולת חיתים אומרת, שיר המעלות ממעמקים קראתיך אדוני. שיבולת שעורים אומרת, תפילה לעני חי יעטוף, ולפני אדוני ישפוך שיחו. שאר השיבולים אומרים, לבשו חרים הצון, ועמקים יעטפו בר, יתרועעו אף ישירו. ירקות שבשדה אומרים, תלמי הערבה, נחת גדודיה, ברבבים תמוגגנה, צמחה תברך. דשאים אומרים, יהי כבוד אדוני לעולם, ישמח אדוני במעשיו. תרנגול אומר, בשעה שבה הקדוש ברוך הוא אצל הצדיקים בגן עדן, זולפים כל אילני גן עדן בסמים, ומרננים ומשבחים, ואז גם הוא מתעורר ומשבח. בכל ראשון אומר, שאו שערים מראשיכם והינשאו פתחי עולם, ויבוא מלך הכבוד. מי זה מלך הכבוד? אדוני איזוז וגיבור, אדוני גיבור מלחמה. בכל השני אומר, שאו שערים מראשיכם ושאו פתחי עולם, ויבוא מלך הכבוד. מי הוא זה מלך הכבוד? אדוני צבאות ומלך הכבוד סלע. בכל השלישי אומר, עמדו צדיקים ועסקו בתורה כדי שיהיה שכרכם כפול לעולם הבא. בכל רביעי אומר, לישועתך קיוויתי אדוני. בכל חמישי אומר, עד מתי עצל תשכב, מתי תקום משנתך. בכל שישי אומר, אל תהב שינה, פן תברש, פקח עיניך, שבע לחם. בכל שביעי אומר, אית לעשות לאדוני, היפרו תורתך. תרנגולת אומרת, נותן לחם לכל בשר, כי לעולם חסדו. יונה אומרת, כסוס אגור כן אצפצף אהגה כיונה, דלו עיני למרום, אדוני עושקה לי אורבינו. אומרת יונה לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, יהיו מזונותיי מרורים כזית ומסורים בידיך, ואל יהיו מתוקים כדבש ותלויים ביד בשר ודם. נשר אומר, ואתה אדוני אלוהים צבאות אלוהי ישראל, הקיצה לפקוד כל הגויים, אל תכון כל בוגדי אבן סלע. אגור אומר, הודו לאדוני בכינור, בנבל עשור זמרו לו. ציפור אומר, גם ציפור מצאה בית, ודרור כן לה, אשר שתה אפרוחיה את מזבחותיך, אדוני צבאות מלכי ואלוהי. סנונית אומרת, למען יזמרך כבוד ולא ידום, אדוני אלוהי לעולם עודקה. תסית אומרת, עזרים עם אדוני עושה שמיים וארץ. צייה אומרת, אור זרוע לצדיק ולישרי לב שמחה. רציפי או אונחי אומר, נחמו נחמו עמי, יאמר אלוהיכם. חסידה אומרת, דברו על לב ירושלים וקראו אליה, כי מלאה צבעה, כי נרצה עוונה, כי לקחה מיד אדוני כפליים בכל חטותיה. עורב אומר, מי יכין לעורב את צידו, כי ילדיו אל אל ישבהו. זרזיר אומר, ונודע בגויים זרעם וצאצאיהם בתוך העמים, כל רואיהם יקירום, כי הם זרע ברך אדוני. אבא זה שבבית אומרת, הודו לאדוני קראו בשמו, הודיעו בעמים עלילותיו, שירו לו, זמרו לו, שיחו בכל נפלאותיו. אבז הבר המשוטטת במדבר, כשרואה את ישראל עוסקים בתורה, אומרת, כל קורא במדבר, פנו דרך אדוני, ישרו בערבה מסילה לאלוהינו. ועל מציאות מזונותיה במדבר אומרת, ארור הגבר אשר יבטח באדם, ברוך הגבר אשר יבטח באדוני, והיה אדוני נבטחו.
תחור. פרוגיות עומרים, ביטחו באדוני עדי עד, כי ביה אדוני צור עולמי. רחמה אומרת, אשרקה להם ואקבצם, כי פדיתים ורבו כמו רבו. ציפורת קירמים אומרת, אשא עיני אל ההרים, מאין יבוא עזרי. חסיל אומר, אדוני אלוהי אתה, ארוממך, עודי שמך, כי עשית פלא, עצות מרחוק, אמונה, אומן. שממית אומרת, הללוהו בצלצלי שמה, הללוהו בצלצלי תרועה. זבוב אומר, בשעה שאין ישראל עוסקים בתורה, כל אומר קרא ואמר, מה הקרא כל הבשר חציר, וכל חסדו ציץ השדה. יבש חציר, נבל ציץ, ודבר אלוהינו יקום לעולם. מורה ניב שפתיים, שלום שלום לרחוק ולקרוב, אמר אדוני ורפתיו. תנינים אומרים, הללו את אדוני מן הארץ, תנינים וכל תהומות. לוויתן אומר, הודו לאדוני כי טוב, כי לעולם חסדו. דגים אומרים, כל אדוני על המים, אל הכבוד הרעים, אדוני על מים רבים. צפרדיה אומרת, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. בהמה דקה תהורה אומרת, מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך נדר בקודש, נורא תהילות עושה פלא. בהמה גסה תהורה אומרת, הרנינו לאלוהים עוזינו, הריו לאלוהי יעקב. בהמה דקה תמאה אומרת, היטיב אדוני לטובים ולישרים בליבותם. בהמה גסה תמאה אומרת, יגיע כפיך כי תאכל, אשריך וטוב לך. גמל אומר, אדוני ממרום ישאג וממעון קודשו ייתן קולו. שאוג ישאג על נווהו. סוס אומר, הנה כעיני עבדים אל יד אדוניהם, כעיני שפיכה אל יד גבירתה, כן עינינו אל אדוני אלוהינו עד שיחוננו. פרד אומר, ידוך אדוני כל מלכי ארץ, כי שמעו אמרי פיך. חמור אומר, לך אדוני הגדולה והגבורה והתפארת והנצח וההוד, ככל בשמיים ובארץ, לך אדוני הממלכה והמתנשא לכל לראש. שור אומר, אז ישיר משה ובני ישראל את השירה הזאת לאדוני, ויאמרו למור, אשיר לאדוני כי כאו גאה, סוס ורוכבו, רמה וים. חיות השדה אומרים, ברוך הטוב והמיטיב. צבי אומר, ואני אשיר עוזך, וארנן לבוקר חסדך, כי היית משגב לי, ומנוס ביום צר לי. פיל אומר, מה גדלו מעשיך אדוני, מאוד עמקו מחשבותיך. אריה אומר, אדוני כגיבור יצא, כאיש מלחמות, יאיר קנאה, יריע אף יצריח, על אויביו יתגבר. דוב אומר, יישאו מדבר וערב חצירים, תישב קידר, ירונו יושבי סלע, בראש הרים יצבחו. ישימו לאדוני כבוד ותהילתו, באיים יגידו. זאב אומר, על כל דבר פשע, על שור, על החמור, על סה, על הסלמה, על כל אבידה אשר יאמר כי הוא זה, עד האלוהים יבוא דבר שניהם, אשר ירשיעון אלוהים ישלם שניים לרעהו. שואל אומר, הוי בונה ביתו בלא צדק ועליותיו בלא משפט, ברעהו יעבוד חינם ופועלו לא ייתן לו. זרזיר אומר, רננו צדקים באדוני לישרים נבע תהילה. חתול אומר, ארדוף אויביי ואסיגם ולא אשוב עד כלותם. שרצים אומרים, ישמח ישראל בעושיו, בני ציון יגילו ומלכם. אלים שבשרצים אומרים, אשתך כגפן פוריה בירקתי ביתך, בניך כשתילי זיתים סביב לשולחניך. נחש אומר, סומך אדוני לכל הנופלים, וזוקף לכל הכפופים. עקרב אומר, טוב אדוני לכל ורחמיו על הכל מעשיו. שבלול אומר, כמו שבלול תמס יהלוך, נפל אשת בל חזו שמש. נמלה אומרת, לך אל נמלה עצל, ראה דרכיה וחכם. אכבר אומר, ואתה צדיק על כל הבעלי, כי אמת עשית ואני הרשעתי. חולדה אומרת, כל הנשמה תהלליה, הללויה. כלבים אומרים, בואו נשתחווה ונכרעה, נברכה לפני אדוני עושינו. רבי ישעיה, תלמידו של רבי חנינה בן דוסה, התענה 85 תעניות. אמר, כלבים שכתוב בהם והכלבים עזי נפש לא ידעו סובעה, יזכו לומר שירה? וענה לו מלאך מן השמיים ואמר לו, ישעיה, עד מתי אתה מתענה על זה הדבר?
שבועה היא מלפני המקום ברוך הוא, מיום שגילה סודו לחבקוק הנביא, לא גילה דבר זה לשום בריאה בעולם. אלא בשביל שתלמידו של אדם גדול עתה, שלחוני מן השמיים, להזדקק אליך ואמרו. כלבים כתיב בהם, ולכל בני ישראל לא יחרץ כלב לשונו. ולא עוד, אלא שזכו לעבד אורות מצועתם, שכותבין בהם תפילין ומזוזות וספר תורה. על כן זכו לומר שירה. ומה ששאלת, חזור לאחוריך ואל תוסיף בדבר הזה עוד. כמו שכתוב, שומר פיו ולשונו, שומר מצרות נפשו. ברוך אדוני לעולם אמן ואמן. ברוך אדוני מציון שוכן ירושלים, הללויה. ברוך אדוני אלוהים אלוהי ישראל עושה נפלאות לבדו, וברוך שם כבודו לעולם, וימה לכבודו את כל הארץ, אמן ואמן. ריבון כל העולמים, יהי רצון מלפניך, אדוני אלוהי ואלוהי אבותיי, שבזכות פרק שירה אשר קריתי ועסקתי, שהוא שירת הדומם, הצומח והחי, והמלאכים הקדושים הממונים עליהם מעת אדוני יתברך, והתקשרות השכינה עם כל העולמות, וקישור התחתונים עם העליונים, ואמירתו כהקרבת קורבן על גבי המזבח, שתהה שעה זו שעת רחמים, שעת הקשבה, שעת האזנה, ונקראך ותעננו, נעתיר לך והעתר לנו. שתהיה עולה לפניך קריאתנו ועסקנו בפרק שירה, כאילו השגנו כל הסודות הנפלאות והנוראות אשר הם חתומים בו בכל תנאיו. החזירנו בתשובה שלמה לפניך, ונזכה למקום שהנפשות, הרוחות והנשמות נחצבות משם. וכאילו עשינו כל מה שמוטל עלינו להשיג, בין בגלגול זה, בין בגלגולים אחרים, ולהיות מן העולים והזוכים לעולם הבא עם שאר צדיקים וחסידים. ומלא כל משאלות ליבנו לטובה. ותהיה עם לבבינו ועם רעיפינו בעת מחשבותינו ועם ידינו בעת מעבדינו ותשלח ברכה והצלחה והרווחה בכל מעשה ידינו ומאפר עוניינו תקימנו ומאשפות דלותינו תרומנו ובכוח השירה יתמתקו כל הגבורות ותתפשט הברכה בכל העולמות ונזכה לשורר לעתיד לבוא ותשיב שכינתך לעיר קודשך במהרה בימינו אמן.